אני לא יודעת איך להסביר במילים את האהבה שלי אליו. אי אפשר להסביר. היא ילדה שמחה, היא ילדה שמחה. היא נהנית, יודעת ליהנות מהחיים. זאת מיכל. הוא בן 20 עכשיו, הוא בערך ברמה של ילד בן 3-4. אני מאמינה שבדרך שלו הוא יצליח להגיע למקום שיהיה לו טוב. היה לי מאוד קשה להתחבר לרפאל בהתחלה. זה ילד ראשון, זה ילד בכור, זה כנגד כל הציפיות. זה הלם, כמו שזה נשמע, זה פשוט הלם טוטלי. חוויתי אבל בהתחלה והתאבלתי ובכיתי. פשוט התאבלתי על ילד שלא בא. היא גדלה, אבל היא לא גדלה. כאילו, היא הופכת להיות עצמאית עם השנים, ואתה ממשיך לטפל בה כמו בילדה קטנה. הוא לא מדבר במילים, אבל הוא מביע מה הוא רוצה, הוא מצביע. צריכים לנחש לפעמים, ואם לא כל כך קולים בדיוק מה הוא רוצה, אז זה גורם לתסכול אצלו. הסתרתי אותו כי התביישתי בו מאוד. הגעתי כאן לשלווה, קיבלו את רפאל כמו שהוא, עם השוני במראה, עם השוני בכלל, עם החריגות שלו, קיבלו אותו וחיבקו אותו. דרך שלווה התחברתי לרפאל. דרך שלווה למדתי לאהוב את רפאל. הם ממש נתנו לי את הכוח לחבק את רפאל ולהסתכל לכולם ולחייך. רפאל היום זה המתנה הכי גדולה שקיבלתי. ושלוש. המקום הזה, כל שבוע, ואני באה ממרחק לא 10 דקות, אני נוסעת כמעט שעה פלוס, ואני לא מוותרת. עושים עבודת קודש, זו אפילו מילה קטנה לעומת מה הם עושים ומה הם בשבילי. התחלתי לבנות חלומות חדשים עם ילד שהוא שונה, אבל הוא הילד שלי, אני לא אוהבת אותו פחות. אני מציגה אותו לעולם בגאווה. אז בגלל זה אני מחייכת, כי הוא צר. זה נורא חשוב שיש את שלווה בתמונה. עזרה גדולה ביומיום, עזרה גדולה בשבתות האלה לפעמים. זה כמו משפחה כזאת. אני לא חושבת על פתרון מישהו אחר שהיה נותן לי את המענה הזה. הוא בן 20, הוא לא יכול להזמין חבר הביתה. ופה הוא פוגש את החברים שלו, הוא פה החבר'ה. יום חמישי הוא ישן פה פעם בשבוע. הוא בא לפה בשמחה לישון. הוא יודע שהיום יש לו תיק, שזה התיק שלוקחים, הוא כל יום רוצה לקחת את התיק הזה. הוא מרגיש את האהבה, הוא מרגיש את האכפתיות, הוא מרגיש חלק של המשפחה שלהם. הוא אוהב לי על המשפחות שלא נהנו כמונו. זה נתן לנו כל כך הרבה, ואני יודעת שיש משפחות שאין להן. ואני יודעת שכמה מאות אנשים מחכים. There are hundreds of children waiting to get into our programs, and it is that pain and it's those phone calls that I cannot answer that has moved me and my wife Malki to go to the step of creating and building a far larger 180,000 square foot center in the heart of Jerusalem with facilities that we don't have at present, with a gym, with a full-size pool, with a fitness center, with an auditorium, with 6 acres of parks available to the public so that challenged and non-challenged children will play together. And thereby will create a healthier, warmer society. We color their world with hope. We color the world of the child that he should achieve more. We color the world of the families that they should know there is hope. Nothing is impossible here. Everything is possible. The essence of Shalva is hope. That is the message that we convey to all. We recognize
that health is not always in our hands, but hope is, and it is the power of hope that leads us to achieve so much more in all of their lives.